בשבעה כבוד הרב. כתוב בספר יחזקאל, כתוב בראשון, באחד לחודש, תיקח פר בן בקר תמים וחיטאת את המקדש. בראשון, זאת הכוונה היא, על החודש הראשון, חודש ניסן. באחד לחודש, בראש חודש ניסן, תיקח פר בן בקר תמים, פר בן בקר תמים וחיטאת את המקדש. זה הפסוק שראינו אותו כבר אתמול. והגמרא דנה, האם הכוונה לקורבן חטאת או לקורבן עולה. פסוק נוסף כתוב ביחזקאל, וכן תעשה בשבעה בחודש, מאיש שוגה ומפתי, וכיפרתם את הבית. פירוש הדבר, בשבעה בחודש, איזה חודש? חודש ניסן, בתאריך זין בחודש, כתוב שמה צריך לעשות? גם כן לחפר, להביא קורבן, להביא קורבן חטאת. על מה הקורבן חטאת? על תומעה של בני אדם שוגה ופתי. אדם שבטעות עבר עבירה, לא עבירה שתקום ועשה, אלא פשוט מאוד הוא נכנס לאיזשהו מקום, באותו מקום היה תמה, היה שם תומעת מת וכדומה. אז צריך להביא קורבן חטאת. זאת אומרת, הקורבן חטאת לא הוא מביא באופן פרטי, אלא מוטל על הציבור, בתור קורבן ציבור, להקריב בבית המקדש, קורבן חטאת בזין בניסן. הוא לא ידע. זין בניסן צריך להביא קורבן חטאת. שואלת הגמרא, מה הפירוש שבעה? בזין בניסן נצטוו עם ישראל להביא קורבן ציבור, לחפר על תומעה של בני אדם בשוגג. שואלת הגמרא, איפה מצינו בתורה קורבן שמקריבים אותו בזין בניסן? קורבן ציבור, זין בניסן. זין בניסן, איפה מצינו קורבן שמקריבים אותו בזין בניסן? הוא מביא לנו את הפסוק בהתחלה, בראשון באחד לחודש תיקח פר בן בקר, אז הוא מדבר על התורה. כי התורה אומרת שכל ראש חודש צריך להקריב קורבנות. אומר לנו עכשיו יחזקאל הנביא, אומר לנו, תדעו לכם, עוד דבר שהציבור כולו צריך להביא, מה זה? להביא קורבן ציבור בזין בניסן. אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, וכן תעשה בשבעה בחודש. בזין בניסן תביא קורבן. השאלה נשאלת, אומרת הגמרא, איפה מצינו בתורה שיהיה כתוב שצריך להביא קורבן מיוחד בזין בניסן? אנחנו יודעים, בראש חודש, בפסח, סוכות, אבל מה הקשר זין בניסן? אומרת הגמרא, מה שכתוב, וכן תעשה בשבעה בחודש, אין הכוונה לתאריך זין בניסן, אלא הכוונה היא, אמר רבי יוחנן, אלו שבעה שבטים שחטאו. שבעה שבטים שחטאו. הגמרא במסכת אוריות מעריכה בכל העניין הזה שכאשר יש ציבור שבטעות עובר עבירה על פי ההוראה של הסנהדרין. כאשר הסנהדרין בבית המקדש בדין הגדול הורו הוראה וההוראה שלהם הייתה בטעות. אנחנו דיברנו גם על המושג הזה כמה וכמה פעמים שכאשר יש הוראה בטעות על דבר מסוים אז כתוב שצריכים להביא קורבן. העלם דבר, יפה מאוד, זה נקרא פר, העלם דבר של ציבור, שנעלם דבר מהציבור. או, אז שבעה שבטים שחטאו, אומרת הגמרא, כאשר צריך להביא פר, העלם דבר של ציבור, אין דין שכל הציבור כולו יחטאו. לא צריך שכל הציבור יחטא. אפילו אם רוב ציבור חטאו, זה גם כן מספיק. שצריכים להביא... דיברנו על שש ושבע. כן, כן, כן. אז כאן אומרת הגמרא, אין צורך ש... לא צריכים, לא. רק מי שחטא. לא, מי שחטא בשוגג הוא זה שצריך להביא את הקורבן. אז אם יש שבעה שבטים שחטאו, החידוש הוא, שבעה שבטים הם מעשה מרוב. יש 12 שבטים. מתוך 12 שבטים יש שבעה שבטים שחטאו, שהם הרוב, באים ואומרים לך שהם צריכים להביא קורבן פר אלם דבר של ציבור, קורבן חטאת. או... יפה מאוד, זה החידוש בגמרא, שאף על פי שהשבעה שבטים הללו הם לא רוב עם ישראל. כל השבעה שבטים. זה מה מסכת אוריות, אני חושב שיש מחלוקת בזה. האם רוב של שבט זה גם כן נחשב כאילו כל השבט?
כן, לא חתום. אז זה לא שלי. כן, לכאורה, פתור, כן. אני מרוב, אם שם חמש, שבע זה רוב. יפה מאוד. אז כתוב אומר את הגמרא ש... לא, לא, לא קורה, לא. אז אם יש לך, אם יש לך שבעה שבטים שחתו, אומרת הגמרא, לא צריך שכל השבעה שבטים, לא צריך שכל העם ישראל יחתו כדי להביא את הפר אליהם דבר של ציבור, מספיק אפילו שבעה שזה רוב עם ישראל, והחידוש הוא בזה, אף על פי שמתוך השבעה שבטים הללו, יכול להיות שכל שבט הוא בסך הכל, מתוך השבעה הוא 100 איש, דוגמה. והחמש הנותרים, כל אחד מהם הוא 200 איש. אז בסך הכללי, אם אני לוקח את החמש מול השבע, החמש מבחינת האנשים, הוא יותר. הוא אלף. הוא אלף. והם מגיעים בסך הכל ל-700. אף על פי כן, אומרת הגמרא, חייבים להביא אותם השבעה, להביא פר אליהם דבר של ציבור. יש פה חידוש. היה מקום לומר שאולי רק... איך אתה מחלק את זה? לאיזה שבטים? לא משנה. איזה שבט שחתם? אתה מביא את זה מה שנקרא באופן כללי. באופן כללי, אם יש לי שבעה שבטים, הם ידעו, הם ידעו בזמנם כל אחד מאיזה שבט הוא מגיע. היום אנחנו לא יודעים איזה שבטים אנחנו שייכים. אבל בזמנם כל אחד ידע מאיזה שבט, לאיזה שבט הוא משתייך. ראובן, שמעון, לוי, כל אחד ידע לאיפה הוא משתייך. בטח, הם ידעו גם כל אחד, כל אחד כמה יש לו מאותו שבט. זו הייתה צורת הספירה שלהם. זה לא כמו שעושים לך היום, כך וכך תושבים ברמת גן, כך וכך תושבים בבני ברק, בגבעתיים. לא, אין דבר כזה. לפי ערים. הכל המספרים היה לפי השבטים. אז החידוש אומר את הגמרא, ששבעה שבטים שחתו והם רוב הציבור, כאשר, שוב, כל זה מדובר, כאשר יש הוראה של סנדרין, הוראה של סנדרין, והלכו אחריהם רוב הקהל, מחדש את הגמרא, שרוב הקהל אין צורך שיהיה לפי מספר, בכמות, אלא עצם זה ש... לפי מספר השבטים. לפי מספר השבטים, צריכים להביא קורבן. מה? כן. אז אם יכול להיות שני שבטים, אתה אומר, וכבר זה יהיה רוב עם ישראל. רק מי שחתה, מאותם השבטים ש... כן, כן, כן. לא, הם לא צריכים להגיע לבית המקדש, הם רק צריכים להיות שותפים בקנייה של הקורבן. כל אחד עושים מגבית, כל אחד נותן חצי שקל. בסך הכללי מצטבר קורבן. אומרת, אבל מה כתוב הפסוק? וכן תעשה בשבעה בחודש. זה לכוונה על זין ב... אין הכוונה על זין בניסן, אלא אומרת הגמרא, הכוונה היא כאן על השבעה, שבעה שבטים שחתו. אומרת הגמרא, מה אחרי זה כתוב? בשבעה בחודש. איזה חודש? אתה מדבר על שבעה שבטים, אתה אומר לי שבעה בחודש? אומרת הגמרא, הכוונה היא, חודש לא הכוונה מלשון חודשי השנה, אלא חודש מלשון חדש. מה פירוש חדש? אם חידשו ואמרו, חידשו הלכה. שבעה בחודש, שבעה שחידשו הלכה, כן, במובן זה משנה, משנה, מי שלומד את הנביא יחזקאל, כתוב לך שבעה בחודש, אז אתה מבין שזה זין בחודש. הגמרא הולכת ומשנה את הפסוק, זאת אומרת, משנה את ההבנה בפסוק, כדי שלא יהיה חלילה יחזקאל נגד התורה, כמו הפסוקים שראינו אתמול, הגמרא דייקה פסוקים, שלכאורה יש להם משמעות שיחזקאל לא כמו התורה, ומה אמרה הגמרא? לפי אחד מהחכמים, אין תשובה. איך יחזקאל לכאורה כתב נגד דברים שכתובים בתורה. אחד התירוצים בגמרא, מה אמרה, צריך להמתין לאליהו הנביא, שיישב לנו את זה. אחד התירוצים, הגמרא נסתר בכל פעם את האופן שלה. אבל פה הגמרא גם כן מנסה לבוא להסביר שלא יהיה חלילה פירוש של הנביא יחזקאל, שבתורה זה לא כתוב. אז מה הפירוש בשבעה בחודש? אם חידשו ואמרו, חידשו הכוונה לא חידוש הלכה, בטעות, חידשו ואמרו שחלב מותר, חלב אנחנו יודעים שמי שאוכל אותו, שווה כרת. אז הם באו ואמרו על אחד מהמקומות בבהמה. החלב הרי מפוזר, זה שומן שמפוזר בבהמה, וכמה וכמה מקומות. בעיקר זה בחלק האחורי של הבהמה. אז אם הם באו ואמרו על איזה חלק בגוף של הבהמה שיש שם חלב, אמרו, החלק הזה, למרות שזה חלב, אבל זה מותר. בטעות, אומרת הגמרא, מה הדין? כשרוב הציבור טעו והלכו אחריהם, רוב הציבור אמר מה הכוונה, שבעה שבטים, צריכים להביא פער אליהם דבר של ציבור. אומרת, אבל מה כתוב בהמשך של הפסוק? מאיש שוגה ומפתי. מלמד שאין חייבים אלא על אליהם דבר עם שגיגת מעשה. בראשו של דבר, אליהם דבר, כתוב, פתי. מה זה אליהם דבר? לא ידעו. נעלם מהם ההלכה. לא ידעו שהדבר הזה הוא אסור. עם שגיגת מעשה. הכוונה היא שהייתה כאן הוראה לציבור, והציבור לא ידע, א', בית, לא מספיק כמו שהוא לא ידע, גם הוא הלך ונהג כך על פי ההוראה שאמרו לו. הוא הלך ועשה את זה בשוגג. על זה כתוב הפסוק שצריך להביא
קורבן, והנה הפסוק בכלל לא מדבר איתך על תאריך. מה? אמרנו, למשל, הורו הוראה שמותר לאכול סוג של חלב מסוים. חלב, חלב אסור באכילה. הם הורו הוראה שמותר. יוצא אומר את הגמרא שהפסוק אין לו קשר בכלל לתאריך בשנה. הדבר הזה, אם הוא קורא זה בכל תאריך בשנה. הפסוק בסך הכל בא להגיד לך את ההלכה שכתובה כבר בתורה, שכאשר יש ציבור שלם, או אפילו רוב ציבור, ששגו והלכו על פי ההוראה של הסנהדרין, ונהגו על פיהם הדבר שהוא אסור מהתורה, חייבים להביא פר העלם דבר של ציבור. זה כל מה שהפסוק בא ללמד אותי. מה זה? כולם, כן. הם אמרו שזה מותר, רצו לטעום מה זה. כולם, רובם ראינו שגם כן אפשר. על כל פנים, מה שיוצא לנו פה מכל דברי הגמרא, שהספר יחזקאל, יש בו כמה וכמה דברים שצריכים להבין אותם, שאם אתה קורא אותם כפשוטם, אתמול ראינו דברים שלכאורה מפורש נגד התורה. פה עוד איכשהו אתה יכול להגיד, זה לא כתוב בתורה או משהו כזה. הגמרא ניסתה לשפץ את זה, לסדר את זה. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר רב, זכור אותו האיש לטוב, וחנינה בן חזקיה שמו. אומרת הגמרא, פה כתוב חנינה, יש מקום אחר שכתוב חנניה, חנניה בן חזקיה היה השם שלו, שהוא חיבר חיבור שלם שנקרא, מגילת תענית. מגילת תענית זה ספר שמופיע שם כל מיני תאריכים בשנה שאסור לצום בהם. זה נקרא מגילת תענית. כמה וכמה הזמנים שאסור לצום בהם, למה? בגלל כל מיני מאורעות טובים שהיו לעם ישראל. לא מה שאנחנו יודעים. זה לא התאריכים שאנחנו יודעים, ראש השנה ושבועות ופסח וסוכות, אפילו פורים, חנוכה, לא זה. דברים נוספים, גם זה כתוב. אבל יש חוץ מזה, יש עוד כמה ימים בשנה שגזרו עליהם לא להתענות בהם. למה? בגלל שמהלך השנים היו ימים טובים לעם ישראל. מה? נכון? כשיש ימים רעים זה גם כן כתוב. ומה גם בהלכה? באותו יום? לא, זה לא יצא באותו יום. אין דבר כזה. יש אחד התאריכים שהגמרא אומרת שלכאורה זה יוצא אותו זמן. הכל בסופו של דבר... לא. כן, אבל לא גזרו על זה תענית. מה זה? עוד הפעם, מה אתה שואל? שבשואה היה יכול שיהיו ימים טובים? כן, אבל מה שגזרו בזמן החכמים... כן, בשולחן ערוך כתוב, יש כמה וכמה ימים בשנה שצריך להתענות בהם, זה נקרא תענית צדיקים. לא חייבים, אבל מי שרוצה להתענן, למשל כתוב ערב שבת, פרשת חוקת. כתוב שאז הייתה שריפה גדולה שנשרפו כמה וכמה ספרי תורה, ספרי קודש, כמה קורונות, קורונות של ספרי קודש. אז נהגו להתענות בערב שבת, פרשת חוקת. יש עוד כמה וכמה תעניות שיש צדיקים שמתענים. אני הכרתי יהודי מבני ברק, תמיד חכם, שהוא היה מתענה במהלך השנה, כמעט חצי שנה. לא ברצף, מפוזר על כל השנה, היה מתענה כמעט חצי שנה. למה לא? כל התעניות ש... מה זה? יום כן, יום לא. לא, לא ביום כן, יום לא. הוא למשל היה מתענה מטו באב עד יום כיפור. מטו באב עד יום כיפור, זה יוצא לו 40 יום של תעניות. למה? כי תורידו את השבתות, תורידו את ראש השנה, תורידו את ערב יום כיפור, זה יוצא לו בסך הכל 40 יום של תענית. זאת אומרת, בבוקר... אוכל בלילה, כן. אוכל בלילה, זה עצום מהם מבוקר עד ערב לאכול בלילה, זה לא כל אחד יכול להחזיק מעמד, בפרט בשעון קיץ. באותו דבר הוא היה צם כל שלושת השבועות, מי"ז בתמוז עד תשעה באב. מי"ז בתמוז יצא לו שלושה שבועות. אותו דבר הוא היה צם כל יום שישי של כל השנה. כל ימי שישי. כל יום שישי של כל השנה כולה היה צם. בוודאי, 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 בגלל שהוא סגף את גופו מטעמיות, אז הוא היה צם כל יום שישי, כל ערב ראש חודש. כל ערב ראש חודש, אם הוא מסוגל לעמוד בזה, הוא יכל לעמוד בזה. כן? יש כאלה שנכון, יש כאלה שאסור להם, יעשו את זה, יענשו על זה. אבל הוא יכל להחזיק מעמד בזה, אז היה מתענה כל ערב ראש חודש. אז תקחו לכם, תתחילו לעשות חשבון, 12 ימים. עוד אמרנו כל ימי שישי, יש לנו כמה שבועות יש לנו בשנה, 52 שבועות, עשו אז עוד 52 ימים, ועוד 12. וכבר הגענו למעלה מחודשיים. תקחו לכם את כל שלושת השבועות. עוד 40 יום שאמרנו בין ראש שנה לבין מיטו באב עד יום כיפור. כל ימי השובבים הוא היה צם.
שאוהבים שמות, והירה, בו, ושלח, יתרום משפטים, שישה שבועות, חודש וחצי, הוא היה צם כל השבוע. כל השבוע, יש כאלה שצמים יום שני, חמישי, הוא היה צם כל השבוע. אז תוסיפו לכם עוד חודש וחצי, שהיה מתענה. היה מוסיף על עצמו תעניות, על גבי תעניות. טוב, זה אדם שיכל להחזיר וזכה גם לאריכות ימים ושנים, הגיע לגיל 93. נפטר בגיל 93. שקרו לו? הרב סריה דבילייצקי. הרב סריה דבילייצקי היה גאון בקבלה, בהלכה, בכל תחומי אז, יש לו 80 חיבורים בערך. 80 חיבורים מספיק פתאום ממך. היה, השיטת לימוד שלו הייתה, כל דבר, הוא לומד אותו עד להלכה. זאת אומרת, לא רק לומד את הגמרא, לומד ראשונים, כל דבר מקיף אותו עד להלכה למעשה. פירוש הדבר שאם למשל הוא צריך עכשיו לדעת האם בבני ברק צריך לקרוא את המגילה, מגילת אסתר, גם בתתוון, אנחנו קוראים ביהודה לב. השאלה אם יש לנו קשר ליפו, שיפו נקראת מוקפת חומה ממות יהושע בן נון, השאלה אם אנחנו מקבלים את הדין של יפו. אז הוא הלך עשה מחקר בדבר הזה. הוא לא רק למד, זאת אומרת, מבחינה פרקטית, הוא למד כל דבר. בדק את כל המקומות, יש בתים, יש רצף, נסע, לבדוק את כל הדברים האלה. יש שטחים פתוחים, יש שטחים פתוחים, הכל הלך ובדק כדי להגיע לתשובה. הזמן של הנץ, הזמן של הנץ שיש לנו היום, יש כמה זמנים של נץ. יש את הנץ, נץ מישורי ונץ הנראה, כמה וכמה זמנים. אז הוא הלך ובדק את זה. הלך למקומות גבוהים, הלך חקר, דיבר עם אנשים שמתעסקים באסטרונומיה, כל המערכת של הירח, כוכבים, אז לא, כל הדברים האלה בדק את זה לעומק. כל דבר ודבר הלך וחקר, הוא לא עשה דברים. כתוב בהלכה מה צריך לעשות בזה, מה צריך לעשות בזה, אבל הוא רוצה באופן אישי לבוא לבדוק כל דבר ודבר. זה גדול של אדם גדול, שלא, זאת אומרת, כל דבר לוקח אותו עד הסוף, לא לוקח את זה רק בצורה שטחית. לא כל אחד מסוגל לזה. אבל כל פנים, אז אומרת הגמרא, אומר רב יהודה, בשם רב, זכור אותו האיש לטוב, וחנינא בן חזקיה שמו, שהוא כתב את המגילת תענית, שאלמלא הוא נגנז ספר יחזקאל. אם לא שהיה את הצדיק הזה, שקוראים לו חנניה בן חזקיה, היו גונזים את הנביא יחזקאל. בתנ"ך לא היה לנו את ספר יחזקאל. למה? שהיו דבריו... עיר, כבר יחזקאל. זכות גדולה. זכות גדולה, יפה. שהיו דבריו... שהיו דבריו סותרים דברי תורה. פירוש הדבר שאם לא היה לנו את חנניה בן חזקיה, שהוא עמל וידע לבוא להסביר את כל הפסוקים בנביא יחזקאל, איך הם מסתדרים עם התורה הקדושה, מה היו עושים החכמים? גונזים את הספר. גונזים. לוקחים את זה לגניזה, את הספר יחזקאל, נביא יחזקאל. כי הוא בספר שלו, הוא כותב את כל ענייני בית המקדש. בית המקדש השלישי, הוא ראה מראות אלוקים. כן, יחזקאל נביא. כן, את לא אומרים לך שראתה שפחה על הים, שלא ראה יחזקאל בן בוזי. זאת אומרת, הוא זכה להגיע למראות גבוהים מאוד. זאת אומרת, הוא הסמל של אחד שזכה להגיע לדרגות גבוהות מאוד. אומרת הגמרא, מה עשה? מה עשה אותו חנניה בן חזקיה? העלה 300 גרבי יין. לקח 300 חביות, סליחה, גרבי שמן. לקח 300 חביות של שמן, שיהיה לו אפשרות להסתגר ולשבת ללמוד עם השמן הזה, שיוכל במשך תקופה ארוכה, 300 חביות. לא כתוב מה הגודל של החבית, אבל אם אומרים לך חבית, אז זה חבית, זה לא בקבוק. ישב עם השמן הזה, והדליק אותו, וישב ולמד בלילה. איים בלימוד התורה, כן, ישב ועסק בתורה. לא, זה עשה את זה, התנא, חנניה בן חזקיה. ישב, אומרת הגמרא, ישב בעלייה ודרשו. ישב בעלייה ודרש. יש אומרים שהוא לקח את זה גם בשביל אוכל, שיהיה לו שמן, זה מחזק. לקח לחם, היה מטביל את זה בשמן, וגם היה לו למאור, לתאורה. ישב בעלייה ודרשו. ישב בעלייה, למה בעלייה דווקא מקום גבוה? בגלל שיש שם אוויר יותר צלול, אוויר צח, שיכול להיות יותר מיושב בדעתו. וישב שם בעלייה ודרשו, דרש את כל הפסוקים הקשים בספר יחזקאל, כדי שלא יהיה סתירה בין מה שכתוב בספר יחזקאל לבין מה שכתוב בתורה הקדושה, ועל ידי זה הוא מנע את הגניזה. כמובן, המפרשים כותבים את זה, שכל החכמים, ודאי שהם ידעו שאם יחזקאל כותב את זה בספר, חלילה יחזקאל הוא לא כופר, אף אחד לא מעלה על דעתו דבר כזה.
לדבר נגד התורה, ודאי שלא. רק הכוונה היא שלא רק זה, כתוב שמי שכופר בנבואה של יחזקאל, מה שכתוב שם בנביא, הוא נקרא אפיקורוס, ורשע גמור שלא מצרפים אותו למניין. הוא לא נכלל בכלל עם ישראל. מי שאומר שחליל המילה שכתובה בנביא יחזקאל, מה זה? חלק מהתורה. מי שחליל אומר שמילה שכתובה בנביא יחזקאל היא לא נכונה, אתה יכול להגיד, אתה לא מבין, אבל אתה לא יכול להגיד שחליל זה לא נכון. אבל כיוון שבמשך הדורות היו כאלה שניסו מה שנקרא לבוא לחפש בתורה כל מיני דברים של הפרשנות שלהם, להוכיח חלילה שהתורה לא משמיים, חלילה. אז כדי למנוע את הדבר הזה, אז רצו לגנוז את זה. בא הצדיק הזה שגם יוחנן ביחזקיה ומנע את זה, על ידי שהוא הסביר את כל ספר יחזקאל, איך שכל הפסוקים מסתדרים עם התורה, כמו הדוגמה שראינו כאן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כמה זמן יש לך?